כמה פשוט להכין את המצק הזה. יש מה לעשות גם עם מה שלא משתמשים. מאוד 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 טעים הקרנצ'י הזה. יש לזה שם, יש לזה, זה ממתק הודי, שאני לא מצליחה לזכור את השם שלו. ככה עושים אותו. פיס קטן מסומה, זה מאוד מעניין אותי לראות איך יצא. בהמשך אני אעשה גם סרטון של סמוסות מתוקות ומלוחות עם הבצק הזה. כמו שראיתם השכבת בצק הראשונה יוצאת קשה. אומרים שלא משתמשים איתה, אני משתמשת בהכל. גם לפעמים יוצא, במיוחד שאני מכינה עם קוסמין, לפעמים הדפים לא נפרדים כמו שצריך, במיוחד בצד, קצת הכל נעשה טיפה פאצ'קה משקה, גם עם זה אפשר להשתמש. נראה טיפה קצת אחרת, אני עושה צורות שהן יותר קלות ממשולשים, כמו סיגרים כאלה. זה טוב ואפילו אסתטי. חשוב שעיגולי הבצק יהיו בגודל שווה, בגודל אחיד. כמה שאתם יכולים כמובן. ההודיות הן ממש אקספרט בזה, בגלל שהן מכינות צ'פטים כל יום, מכינות צ'פטים בבוקר, צ'פטים בערב, אז הן יודעות לעשות אותם גם עגולים ויפים וגם בדיוק באותו גודל. אני מדעתי, שמתי אחד על השני, הם רק מהעיניים עושות את זה, וזה ממש כיף לראות את זה. בכל אופן, אנחנו לא הודים, אנחנו רק יכולים להשתדל כמיטב יכולתנו, ובכל מקרה, ראיתם, יש מה לעשות עם הקצוות שחותכים, וזה ממתק, באמת, נראה יפה, טעים. אם לא יוצא בפעם ראשונה, תכינו עוד פעם ועוד פעם, סך הכל, זה לא לוקח הרבה זמן להכין את הבצק הזה, צריך קצת סבלנות פעם ראשונה, זה לא יצא כל כך טוב. אם יצא לכם כל כך טוב, סימן שההסבר שלי היה מצוין. אז אם לא יצא כל כך טוב, תכינו עוד פעם ועוד פעם. אתם מוזמנים גם לשאול אותי שאלות, אם משהו לא מסתדר, אני אשמח לענות. אז תכינו בבית.